תגיד, אתה בסדר מאחורה, אחי? לא נוח לי, אחי, אני בסדר. אוי, אריה, נוח לך? אני עושה קש פה זה. מה, יש שיווח? אוקיי חבר'ה, אנחנו עכשיו הגענו לתחנה הבאה שלנו, אנחנו עכשיו בתחנת דלק דורלון יקום. יש לנו פה שורה פשוט מטורפת של גרמניות, כל פעם 2, ענה אחורית. אוכל, בראש לנו. מריצים. אוי, איזה יופי, יאללה. הנה, זה נדב, מה יש לך להגיד אחי? מה אתה אומר אורי, יפה? מטורף. יש לך מסר להגיד לצופים? כן. יש לך מסר להגיד לצופים? יש לך מסר להגיד לצופים? כן, נו. GT4, רק כבר מטורף. M2, 911. לאן הגענו אחי? מה זה? אנחנו במעגל שלנו. יואו, תראו מה זה אחי. יואו, יש שולחן. למה לא הייתם רוצים להיכנס רכבים היפים שלנו, חברים? אפשר לראות כאן מלא רכבים יפים. מדהים אחי. כל מיני... מאיפה השירותים? פה איפה החדר שינה, חדר אוכל? לא, זה סלון רווחי וגדול, אבל צריך גם מקום לישון. כאילו פה המיטה, פה ישנים אחי? כן, עם ההומלסים. אותך במחבואים אחי. ואיפה המטבח? המטבח. זה. שם זה המטבח. מה לדרך הסחירות של הסחירות? גם יש לך אחי מחסן, יש לך גם מקום להתחבא מהגשם. כי שם זה המעמד אני מבין, נכון? שם זה הממד. אחלה. יואו, סוסים אחי, סוס. וכאן זה הסוס האמיתי אחי. אילי עאושן וואלה. התחנה בצומת יקרו. אדם, זה 4x4, איך הוא עשה את זה? 3, 2, 1 התחלנו. פרח הבשי, כפי שאתם רואים חברים יקרים, נדיר ביותר במינו, וניתן למצוא אותו במפגשי המכוניות שנמצאים ביקום, ליד נתניה. Just keep watching. Girls like this, move from the back, eyes on me, ain't like that. Just like this, kill for the night, only by then. Just keep watching.